תעמוד שם. אחר כך אתה לא תבטא. הבית הזה היה אש, אותו דרייב של זה. רגע, אני אחכה עוד בית. את הפועל מלחמה לעשות קצר. הפועל מלחמה, שיהיה כאילו, אני אחר כך יערוך את זה עם הזמרת. אני ראשון אחר כך כולכם. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. עוד אחד. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. עוד אחד, אחרון, פצצה, סיום, זה יצא אש אחר כך עם המעבר של הננה, תראו על הקצב, המלחמה יותר קצר, מי שאלה ל... הפועל מלחמה. מלחמה. אני ראשון אחר כך כולם אחריי, בסדר? רגע, אני ראשון. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נרעיד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. עוד פעם כזה, הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, לשמור על הקצב פעם אחת, יאללה פעם האחרונה. הפועל מלחמה, אדום עולה, אני נרגש, נריד בשבילך את העולם, תחזירי לי על המגרש. זייפנו את רמבו במשפט האחרון. יאללה, מי שמספיק לצלם. לא, אבל בסדר, יש לי חברים. מי שמספיק להתקרב למיקרופון. מספיק לצלם. בסוף עוד נצא זמן.